שלום בנות, אנחנו מתחילות היום לאימון. אתן תצטרכו בקבוק מים של 2 ליטר פלוס מינוס במקום משקולת, וזהו. ידיים, קדימה ברך. שמונה, שבע, שש, חמש,
תנשום, תנשום. תחליף קצת. אז ככה, כמה נקודות. יש לנו בנות בריאות מלאות, בריאות מלא, תודה לאלוהים. ויש בנות עם כל מיני בעיות. יש בנות בהיריון. אז אני נותנת החלפות לכולן. רק תקשיבו טוב ותבחרו את הווריאציה שלכם. מוכנות? יש בנות בהיריון עושות אותו דבר, רק בלי משקל. יצאנו. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, עוד. 10, 9, 8, 7. בנות עם הבעיות, סקווט, ואנחנו קופצות ברכיים אל הבית החזה. אחת, מוכנות? 10 פעמים, סקווט או קפיצה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע. אתן עדיין איתי? יצאנו. בואו. עוד 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. תתכוננו, גו! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, יפה. זה היה התרגיל הראשון, ואנחנו עוברות לתרגיל הבא. שכחתי, סורי, אנחנו צריכות או שולחן או שפה.
נניח רגל. אם כואבות ברכיים, אז אתן עושות פעם. עם הרגל ישרה, פעם. לשמור על גב זקוף. בנות בהיריון, אותו דבר רק ברצפה. בסדר? התכוננו ויצאנו. רגל שנייה. כשאתן יורדות, תבדקו שהברך לא יוצאת מעל האצבע. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר. מעולה. בנות בהיריון או בנות עם בעיות הגב עושות תרגיל הזה בלי כלום, עם הידיים ריקות. ואנחנו גב זקוף, ידיים עולות ויורדות. אוקסנה, את יודעת מה אנחנו מחזקות? השריר שמחזיק את עמוד השדרה, מה שאת אוהבת. עשר, תשע, שמונה, שבע, שש, חמש, ארבע, שלוש, שתיים, מעולה. אנחנו חוזרות. רגל אחורית, מוכנה, קדמית מוכנה, אני מוכנה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, לשחרר ולהחליף את הצד. יצאנו, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, את היד גב קדימה, ידיים ישרות, שליטה מלאה. שבע, שמונה, תשע, עשר.
אין זמן למנוחה, אנחנו ממשיכות. רגל, כשנחזור לסטודיו תהיה לנו אותו רגל ועכשיו אותה רגל שלוש פעמים. התכוננו, כף רגל פונה קדימה, גם כף רגל של הרצפה פונה קדימה ואני יורדת. שוב בנות עם בעיות עם הברכיים עושות קיק, בנות שקשה להן ברצפה, ואנחנו יצאנו. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, בואו נוסיף, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשרים. יפה. בנות עם כאבי גב, או שלא יכולות לקפוץ כמובן שבהיריון, עושות תרגיל כזה. ואנחנו, חמש, שתיים, קפיצה. קדימה, 15 פעמים. קאט, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. אותה רגע. יצאנו. אחת, שתיים,
3 4 5 6 7 8 9 10 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 רגל אחד בא קדימה שוב, בנת בהיריון או שמי לא יכולת לקפוץ פעם, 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 פעם ואנחנו עושות פעם, פעם, פעם רגל אחד קדימה, שנייה אחורה חמש, יצאנו קד אותה רגל שתיים שלוש ארבע חמש שש שבע שמונה תשע עשר חמש ארבע שלוש שתיים מה קרה? מה מחפוש שתי משים? Так, а есть теплое место, я там могу. Под одеялком залезь? Что? Шалош. Арба. Камеш. Шеши. Лахты мазган. Шмона. Мишает кере. Тейша. Эсер. Эсер. Тейша. שמונה שבע שש חמש ארבע שלוש שתיים אחת קציצות
משגשגת. יצאנו. שתיים. שלוש. ארבע. חמש. שש. שבע. שמונה. תשע. עשר. עשר. תשע. שמונה. שבע. שש. חמש. ארבע. שלוש. שתיים. מעולה. ועכשיו רגל שהייתה ישרה תהיה קדימה, מקדימה. קפיצה, רגל אחד קדימה, שנייה אחורה. בנות שלא קופצות, פעם, פעם. ויצאנו. קאט. שתיים. שלוש. ארבע. חמש. שש. שבע. שמונה. תשע. עשר. עוד חמש. חמש. ארבע. שלוש. מוכנת? יצאנו. אחת. שתיים. שלוש. ארבע. חמש. שש. שבע. שמונה. תשע. עשר. עשר. תשע. שמונה. שבע. שש. חמש. ארבע. שלוש, שתיים, אחת. קפיצה עם רוטציה וסיבובים במקום. יצאנו. ידיים במקביל לרצפה. סיימנו, מגיע לנו שלוק מים. חמש, ארבע, שלוש,
שתיים, אחת. להחזיק. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, לא, לא, בכלל, שבע, שמונה, תשע, עשר. להחליף. אבל גם בכלל הצורה יותר קשה. אחת, שתיים, מחלקות, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר. מעולה. שוב, מחלקות, ליברנס. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר, שש, חמש, ארבע, שלוש, שתיים, יופי. להחליף קצת. חמש, שש, שבע, גוב. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר, שש, חמש, ארבע, שלוש, שתיים, אחת, ידיים, אחת, שתיים, שלוש. נעשה מהר. שבוע הבא נעשה חלוקת ציוד. אם יש לכם אפשרות לקנות משקולות יד, אשמח. יהיה לנו יותר כיף. ארבע, שלוש, שתיים, סיים. נו, נעבוד לשלב הבא. מוכנות? עוד פעם, ואחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר, שש, חמש, ארבע, שלוש, שתיים, אחד. יצאנו קצת שנים. שלוש, שתיים, בואו. אחד. לשמור על דופק. חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר, שש, חמש, ארבע, שלוש, שתיים, מעולה. ידיים בבית הזה, ודאי. בטן פנימה. תורידו כתפיים, לכווץ את האגן, להכניס בטן פנימה. וואו! עשר, תשע, שמונה, שבע, שש, חמש, ארבע, שלוש, שתיים. יפה. אנחנו עוברות לשכיבה. עזיז. שנייה. בנת, אנחנו לוקחות את המשקולת שלנו ועוברות לשכיבה, רגליים על השפה או כיסא.
להצמיד יותר צמוד, לעלות מעגל, פעם, בקאט, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, נניח, על עצמות האגן ולעוד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, לעלות ולעצור, קאט, שתיים, שלוש, ארבע. תרגיל הזה כולן יכולות לעשות. אם קשה, נניח רגליים על הרצפה ולהמשיך. שש, שבע, לעצור. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש. שבע, שמונה, ושמונה, שבע, שש, חמש, ארבע, שלוש, שתיים, מעולה. להסתובב פנים עליי, רגליים ישרות. בנות עם בעיות בגב, נניח רגליים על הרצפה, ולנתק את האגן פה. בנות בהיריון עובדות עם הרגל ככה. ואנחנו רגליים פה, לנתק את האגן, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר, חמש, ארבע, שלוש, שתיים, אחת. להסתובב. להתקרב, לעבוד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, שמונה, שבע, שש, חמש, ארבע, שלוש, שתיים, לעצור, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, עוד להמשיך, שמונה, שבע, שש, חמש, ארבע, שלוש, שתיים, קאט, וקאט, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר, שש, חמש, ארבע, שלוש, שתיים, קאט, וקאט. שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר עוד קצת, שש, חמש, ארבע, שלוש, שתיים, מעולה, סיימנו. להסתובב אל הצד. בנות בהיריון עובדות עם הרגל. אם יש בעיות בגב, רק לנתק את האגן, לעמוד על הברכיים תמיכה, ואנחנו עובדות, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר, חמש, ארבע, שלוש, שתיים, אחת. מעולה בנות, וסט שלישי. להתכונן ואנחנו משלבות אחת נניח שתיים נניח שלוש נניח ארבע נניח חמש נניח שש נניח שבע נניח שמונה נניח תשע, עוד עשר, עוד חמש, ארבע, שלוש, שתיים, אחת, לעצור, נניח על עצמות האגן,
לפתוח לסגור, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, יופי. שוב אתן זוכות, הריון, בעיות עם הגרף, ואנחנו על השפה יצאנו. 1, 2, 3, 4, 5, 6, טווח מלא, 7, 8, 9, 10, 5, 4, 3, 2, 1. איזה כיף. מוכנות? תרגילים הבאים. תעשו שלוק מים אם אתן צריכות. קטנצ'יק. אוי! כמעט שתיתי את משקולת. ככה. טיפה אנחנו נתרגיל. לשכב פעימה שכבות. מוכנות? כולן יכולות לעשות את הגיל הזה. 1, 2, 3. אם קשה מאוד אפשר לעבוד בלי משקל בכלל. 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20 עוד 10, 9, 8. שבע, שש, חמש, ארבע, שלוש, שתיים, מעולה, לרדת. סליחה, אין לי ברירה, אני פונה אליכן עם הפסיק שלי. מוכנות? בלחסון. ויצאנו. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. התגעגעת? שוב, שכמות אל השפה. אם היה קשה, אתן ממשיכות. אם יש קושי, רק רגל אחת על הרצפה, רגל שנייה. מעל, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר, עשר, תשע, שמונה, שבע, שש, חמש, ארבע, שלוש, שתיים, מעולה. אני סליחה, מתנצלת, מצטערת. עובדות, אני רואה. התכוננו ויצאנו. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. אחרון נשאר לנו. יצא, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשרים, עשר, תשע, שמונה, שבע, שש, חמש, ארבע, שלוש, שתיים, אחת. פעם אחרונה. תפוננו, יצאנו. אחת, שתיים, שלוש,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5. יפה. אנחנו כבר בסוף האימון. יש לנו תרגילי בטן ומתיחות. ואנחנו נתחיל מסט של פלנק. להרחיק שכמות. לגבץ את האגן. לעבוד, לעבוד. עוד קצת. 10 שניות נשאר לנו. שניות. 15 שניות. 10 שניות. 10 שניות. 10, 9, 8, 9, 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 עוד יותר גבוה כאן. עוד קצת. מעולה. נשכח על הרצפה, ידיים מאחורי עורף. בנות בהיריון עושות אימפרינט, גלגול קל עם עצמות האגן. ואנחנו בקראנץ'. Yes. Pam. Pam.
בעצם כזה, לעלות את הדקה והשימות, לנתק את הרגל שנייה ולעבוד. עם כואב צוואר, יד אחת מחזיקה את הראש. גלגול קל. יש בנות בהיריון, רגליים ישרות, פעם עם כואב גב התחתון, ידיים מתחת לטוס. לא לנתק כתפיים. בואו נעשה מתיחות. משהו יפה. רוד זקוף. הצידה. רוטציה. יד אחת על הרצפה, לכופף מרפק לכיוון הצלעות. מתיחה. כתף מעל הכתף. צד שני. לא לנתק את עצמות הרגליים, להתיישב על שני חלקים. צד שני. רגליים ישרות. ראש בין הידיים. רגליים הצידה, מצד לצד. אל הרגל. צד שני. לרדת קדימה. ידיים מאחורי העורף, להמשיך. כתפיים.
נו, איך היה? מקווה שאתם נהניתם. פעם הבאה? קיקבוקס.